יש גם בפרסומת של פפסי, זמרות על כמו בריטני ספירס, ביונסה וכדומה, שרות את We Will Rock You. אז בואו נראה, אני רוצה לראות לכם איזה אפקט נחמד שאני אעשה פה. בואו, אתם רואים אני כאן את התפר הזה שאני חתכתי? תסתכלו. אוקיי, אני רוצה שהיא תחזור, קודם כל רוצה להתקרב לכאן. מצד אחד אני כל הזמן מראה לכם את האפשרות הזאת, מצד שני האפשרות אולי אפילו עדיפה, תקישו קונטרול ביד שמאל, אל תרפו ותגלגלו את העכבר. והוא מגדיל את התצוגה. כרגע אנחנו רואים, זה נקודת החיבור, אני יכול גם הפוך קונטרול ולכיוון הנגדי. אז זה נקודת החיבור שלנו, ואנחנו רוצים, אני רוצה כאן לבצע משהו. תראו, לוקח את האפשרות הזאת ופשוט גורר אותה קצת שמאלה, ולמעשה ההמשך של הסרט הזה יהיה פה. אבל אם אני אקח את אחד הסרטים כמו הסרט הזה ואחזיר אותו אחורה, או את זה ניקח קדימה, אותו דבר, זה לא יצא אותו תופעה, כי זה קטע אחר של הסרט. למעשה מכאן הסרט המשיך עוד מספר שניות, אבל המספר שניות האלה כבר קיימות כאן. למעשה יהיה פה חזרה על הקטע האחרון. בואו נראה, אני כאן, ובואו תהנו. במקרה הזה זה היה קצת ארוך מדי, בואו נתחרט. נעשה את זה עוד פעם, רק הפעם אני ממש יגמגם כאילו. אני עושה את זה כאן, כשלוש שניות. הופ, ואני גורר. בואו נעשה את זה עוד פעם, בא לכאן, אני חותך. מזיז. ומושך חזרה ומעריך. הפעם אני כאילו לוקח את הקטע לפניו. בואו תראו את האפקט שחדש. בהחלט מעניין, אנחנו יכולים גם את האפקט החדש הזה, בוא נראה, פחות או יותר שחוזר על עצמו, לקחת, לחתוך אותו, ולתת אותו באפקט אחר. למשל, אנחנו ניקח כאן, ניתן עליו דאבל קליק, במסגרת האפקטים נחפש אפקט של צבע, של קלר למשל, כאן, של ספיה, כאילו שהוא ישן של פעם, בוא נגיד אוקיי, ונראה עכשיו את שני הקטעים האלה, את הקטע הזה עם ההחלפה של האפקט. אז הרעיון הזה הרעיון נחמד, מאוד פשוט, מיידי כזה, שאתם יכולים לעשות ככה, להמחיש שזו נקודה מסוימת ולחזור עליה פעמיים בכל עת שתרצו.